על אף הפגיעה בזכויות אדם, אנחנו תמכנו בהם, כי זו פגיעה מידתית. והאופוזיציה לא תמכה, לא תמכה בחיפוש. כי זה התפקיד של אופוזיציה. לא, את אופוזיציה יכולה להיות אופוזיציה אחראית, ואם זה התפקיד שלה, אז שתשאיר מבט למציאות. תשאיר למציאות ותגיד שהיא נגד חיפוש. בשנה הזאת, ואני קורא לכם לתמוך בחוק החיפוש. התמוטטות ביטחונית, לא להתנגד לחוק החיפוש, לא להתנגד לחוק נגד הסתה בפייסבוק. באנגלית נגד חוק החיפוש. באנגלית נגד חוק החיפוש. בגלל זה הוא לא עובר את אחוז החסימה בנתניהו. אני רוצה להגיד משהו לקואליציה. הקואליציה, ומאוד יפה. לא, כשאני באמת כואבת אני צועקת. לא, אני רוצה להגיד לך. כשאני באמת כואבת אני צועקת. תודיע שהיא תומכת בחוק החיפוש. את אומרת, תתמכי בקריאה שנייה ושלישית בחוק החיפוש. על כל אלה שהתיימרו להיות מינים. תתמכי בחוק החיפוש, זה מאפשר לחפש את הנשקים בבתים. תתמכי. תסתכלי פה למצלמה. תודיעי, תתמכי בקריאה שנייה ושלישית בחוק החיפוש או תתנגדי. תני לי רגע. תסתכלי למסך. תודיעי, את מתנגדת. אתה נראה לי. אי אפשר לדבר ולא לעשות. אי אפשר פרלה ובהצבעה נגד חוק החיפוש. אי אפשר להחזיק את המקל בשני קצוות. די, אתה לא מבין. כן, אתה די. אני די, בבקשה. תמשיכי. אתם לא מבינים שלא שומעים אף אחד מכם, אתם מבזים אתכם ואתם מבזים את התוכנית שלי. אני מסכים. אבל שמתפרצים, די! אני מבקש אותה אגב. די!